שלום חברים, הפעם נסביר למה כדאי לכל בן אדם לחפש משהו שיעשה לו רע, שיגרום לו להרגיש רע. זאת אומרת, כל בן אדם צריך לשאול את עצמו, מה אני רוצה שיעשה לי רע? מה זאת אומרת? בן אדם רוצה להרגיש טוב בחיים, עד כאן הכל הגיוני. אז מה אנשים מחפשים? אנשים מחפשים איך להרגיש טוב, אבל אני ממליץ שבן אדם צריך לחפש גם איך להרגיש רע. מה זאת אומרת? מה הכוונה? אני אסביר מה הכוונה. בחיים, כדי לחיות, חייב שיהיו תחושות טובות, חייב שיהיו תחושות רעות. אי אפשר להרגיש רק טוב או רק רע, אין אופציה כזאת. לא יהיה רע, לא יהיה טוב, לא יהיה טוב, לא יהיה רע, לא יהיה כלום. בקיצור, בחיים, כדי לחיות, כדי שתהיה משמעות, כדי שיהיה רצונות, צריך להרגיש גם טוב וגם רע. עכשיו, בן אדם מנסה להרגיש טוב ועד כאן הכל בסדר גמור. רוב האנשים בחיים גם רע להם וגם טוב להם וזה בסדר גמור, והם רוצים לברוח מהרע, להרגיש טוב וזה הכל בסדר גמור. אבל צריך לדעת שמחויב המציאות שתמיד יהיה לבן אדם גם רע. בשביל שבן אדם יחיה ושהוא לא ימות משעמום ושהוא לא יאבד משמעות בחיים, חייב תמיד שיהיה גם רע. עכשיו, מה קורה עם בן אדם? יש לו מטרה, לא? יש לו מטרות, הוא משיג את המטרות. מה קורה במקרה כזה? נהיה לו טוב. אחרי שנהיה לו טוב, נהיה לו משעמם, ואז ב-100% מהמקרים מתחיל להיות רע. ב-100% מהמקרים. אם תיקחו בן אדם, תשימו אותו בחדר סגור ותגידו לו, ניתן לך לאכול, לשתות, כל מה שאתה רוצה ניתן לך, הוא יתחיל להתחרפן ולהמציא לעצמו הפרעות נפשיות. למה? כי המוח כל הזמן מייצר בעיה. המוח לא יכול לחיות בלי בעיה לפתור. תתרכזו טוב, המוח לא יכול להתקיים, התודעה לא יכולה להתקיים בלי שתהיה לה איזה בעיה שהיא צריכה לפתור. בן אדם חייב לפתור איזה בעיה. שמי שמבין את זה, מבין שיש בזה איזו תובנה גדולה, שבן אדם מנסה לפתור בעיות, אבל הוא צריך לזכור שאי אפשר באמת להפסיק לפתור בעיות. כי המוח כדי להיות קיים צריך שתהיה לו בעיה לפתור. אי אפשר לחיות בלי בעיה. גם אם אתה פותר את הבעיות, המשמעות בשביל ליהנות ממה שיש לך, אתה חייב שתהיה לך בעיה, או זיכרון רע, או טראומה, או פוסט טראומה, או פחד. אתה לא יכול ליהנות מכסף אם אף פעם לא היה חסר לך, ואתה לא מפחד לאבד, ולא חסר לך היום. כדי שתהנה מכסף לדוגמה, אתה צריך או שיהיה לך רע מזה שפעם לא היה לך, או שיהיה לך רע מזה שכרגע אין לך מספיק, או לפחד מזה שלא יהיה לך. כי אם אתה לא תפחד שלא יהיה לך כסף, ולא רע לך מזה שאין לך מספיק כסף כרגע, ולא רע לך מזה שפעם היה חסר לך כסף, אתה לא יכול ליהנות מהכסף שיש לך כרגע. אין אפשרות ליהנות ממשהו שלא היה חסר לך, לא חסר לך ולא יחסר לך. אין אפשרות ליהנות. המוח חייב שתהיה לו איזה בעיה, חייב שתהיה איזה בעיה. ולכן בן אדם רודף אחרי לפתור בעיות, אבל הוא רק מחליף בעיה בבעיה, כי תכף תבוא בעיה חדשה, כי צריך איזה בעיה. בשביל להתקיים, בשביל לשחק, צריך איזה בעיה. עכשיו, מה שקורה זה עוד פעם, בן אדם רע לו, הוא מרגיש טוב, נהיה לו טוב, הטוב הוא מתחיל להתרגל, הטוב מתחיל לרדת, ואז נהיה לו משעמם, ואז הוא מתחיל ליצור בעיות. עכשיו, מה שאני אומר, זה כמה דברים. קודם כל, אם נהיה לך טוב, אתה צריך לחפש בעיה לפתור אותה. תחפש איזה בעיה לפתור אותה. למה? כי אם אתה תחפש בעיה לפתור אותה, משהו שיעשה לך רע ושאתה תנסה לפתור אותו. משהו, תמציר, תגיד רע לי מזה שהבית שלי מלוכלך. עכשיו אני רוצה כל הזמן לוודא שהבית יהיה נקי. רע לי מזה שהשכנים מכעיסים אותי. לא יודע מה, תמצא בעיה ותיצור בעיה ותנסה לפתור אותה. כי אם אתה לא תיצור בעיה ותנסה לפתור אותה, אז אתה תאבד משמעות, ואז יכול להיות שהחיים ימציאו לך בעיה שאתה לא תרצה לפתור אותה. זאת אומרת, בטוח שהולכת לבוא בעיה. אם אתה תבחר את הבעיה שלך, יש יותר סיכוי שאתה תתמודד עם הבעיה שאתה רוצה ולא עם בעיה אחרת. כי עוד פעם, אם אתה לא תבחר בעיה, התת מודע שלך יבחר בעיה, המציאות תבחר לך איזה בעיה. אז אחד, אם טוב לך, תחפש בעיה, תמציא בעיה, תנסה לפתור בעיה. כדי להמשיך שתהיה משמעות אחרת, אתה תהיה בבעיה יותר גדולה, כי המציאות פתאום תביא לך איזה בעיה שלא רצית את הבעיה הזאת. עכשיו, דבר נוסף שצריך לדעת, זה גם אם יש לך בעיה בחיים, אתה הרבה פעמים יכול לפתור אותה
אם אתה תמצא בעיה אחרת להתעסק איתה, לדוגמה, נגיד שאתה חולה, ואין לך חשק להתעסק בזה שאתה חולה, אז תמציא בעיה אחרת. אתה צריך למצוא בעיה אחרת. תגיד, עכשיו אני רוצה שתמצא בעיה אחרת. הבעיה שלי היא שאני פחדן, הבעיה שלי היא שאני ביישן, הבעיה שלי היא שאני מפריע לי שהבית מלוכלך. לא משנה מה. ברגע שאתה תיצור בעיה אחת, אוטומטית בעיה אחרת תיעלם או תחלש. באמת זה ככה, כי זה עוד נושא אחר. אבל האם באמת בעיה אחת יכולה להמיר אותה לבעיה אחרת? זה נושא אחר. אבל בגדול תזכרו, חייב שתהיה בעיה, חייב שיהיה רע, אין אפשרות בלי זה. ולכן, או שאתה תבחר ממה אתה רוצה להרגיש רע, או שהמציאות תבחר לך. עדיף לך שאתה תבחר. לא חייב, אבל כדאי לך, תיקח בחשבון שאם לא תבחר, יבחרו בשבילך. מה זה אומר פרקטית? זאת אומרת, אתה במצב שטוב לך, תחפש משהו, תציב אתגר, תציב משמעות, תיצור, תציב איזה בעיה, תגיד, עכשיו אני מפחד ממשהו, תתחיל לפחד ממשהו, תתחיל ליצור משהו. עכשיו אני אגיד לכם עוד דבר, הרבה פעמים שבן אדם בא אליי לטיפול, נגיד עם פרנויות, עם הפרעה נפשית, יש לו פרנויה שהוא מפחד שלא יודע מה יעשו לו, הרבה פעמים הדרך לפתור לו את זה, זה באמצעות זה שבונים לו בעיה חדשה. מה הכוונה? לדוגמה אומרים לו, תקשיב, מעכשיו אתה צריך תמיד לסדר את החדר שלך, מעכשיו אתה צריך תמיד לעבוד, לא יודע, משהו מסוים. ברגע שהוא מתחיל שיש לו בעיה, יקבלו אותי לעבודה? לא יקבלו אותי לעבודה. אני אצליח לראות טוב, אני לא אצליח לראות טוב, אני אשמור על הבריאות, אני לא אשמור על הבריאות. ברגע שיש לו את הבעיה הזאת, ההפרעה הנפשית נעלמת הרבה פעמים. למה? כי ההפרעה הנפשית הרבה פעמים נוצרת מעטת מודע כדי ליצור משמעות. זאת אומרת, בן אדם חסר לו משמעות, נוצרת לו הפרעה נפשית. אם אנחנו ניצור לו משמעות אחרת, נורמטיבית, אז ההפרעה הנפשית תיעלם. מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב האם חייבים להרגיש רע, האם אפשר להרגיש טוב בלי רע, וכמובן שאפשר להרגיש טוב בלי רע, למרות שאמרתי שאי אפשר, כמובן שאפשר. לבחור להרגיש רע, טיפול בהפרעות נפשיות, איך נוצר רע, מה זה רע, איך לא להרגיש רע, כל הדברים האלה, ולקבל מידע נוספה, שיהיה בהצלחה.